אלגברה. לא, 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 אני רוצה את התרגיל, אני רוצה להעלות אותו. ששש, עשית עוד פעם רק? טוב, חברים, אני רוצה לדבר כרגע על תנועה. איזה תרגיל בכלל היה? האחרון היה, נכון? לא, זה לא. אחד לפני ה... שמונים ואב. אין בעיה, נכתוב את המשוואה כפי שאת רוצה, אבל אנחנו נראה כ... לקלוט מה בכלל שואלים. אז יש פה תרגיל 84. אין ספק שבאמת לקחנו את הבעיות האלה ברצינות. מסעית יצאה מעיר א' לכיוון עיר ב'. במהירות מסוימת. באותו זמן זה המסעית. באותו זמן יצא אוטובוס מעיר ב' לכיוון עיר א'. באותו זמן. במהירות הגדולה ב-30 קמ"ש של מהירות המסעית. אחרי שעתיים של נסיעה הם טרף מה? טרם? טרם טרם נפגשו והמרחק ביניהם היה 150 קילומטר. המשאית הגיעה לעיר ב' 4.5 שעות לאחר הפגישה. איפשהו פה, אני לא יודע כמובן איפה, איפשהו פה יש מה? פגישה. ואז למסעית לוקח 4.5 שעות להגיע לאחר הפגישה עם עוד. מה קרה לאוטובוס דרך אגב? לא סיפרו לי שום נתון לגבי זה. זהו, הם שואלים מה המהירות ומה כל הדרך. אז קודם כל נעלם של מהירות זה בסדר? עוד נעלם את רוצה? בסדר, אז תגדירי לי עכשיו את הנעלמים שלך, אנחנו מקשיבים. אז הגדרת את כל זה כ-X? אין בעיה, אז אני מסמן. ואז לקחתי את כל שהיא בין ה-150 ואמרת שבסרט כאילו 150. מה, את רוצה נעלם של Y? זה דבר עדיין בקילומטר. אז את רוצה פה פגישה Z קילומטר. כלומר, הוא נוסע עד לפה, והוא נוסע עוד זה קילומטר עד הפגישה. הוא נוסע עד לפה, והוא נוסע עוד משהו עד הפגישה. אני מקשיב לך. עכשיו, קודם כל הבנתי את הנעלמים שלך, והם מקובלים עליו. אבל מה שכן, שים לב שיש לך פה שלושה נעלמים. בואי נתמודד. יש לך פה שלושה נעלמים, הגדרת X כל הדרך, הגדרת Z הדרך שהוא עושה מאחרי שתי שעות עד הפגישה, והגדרת V. יאללה, אני מקשיב לך, כן. שתי V? כן. ועוד שתי... תנו לי רק להקשיב עכשיו. ועוד שתי V ועוד 30. שווה... משנה נכונה, בואו נסביר. שעתיים כפול המהירות, שעתיים כפול המהירות. הדרך שנשארת ביניהם, משוואה מעולה. הלאה, משנה שנייה. משנה שנייה זה Z חלקי V? Z חלקי V, אני מבין, כן. עכשיו יש לי בעיה עם זה. לא, אתה יודע, לא עשיתי את זה ככה, פשוט עברתי נקודה. ממש קצת נקודה, מציאות, קראתי לזה. איפה שסימנת פגישה, ארז, שים על ה-X, נקודה. אז סתם נקודה. זה לא זה את קילומטר. לא, זה נקודה, נקודה פגישה. אוקיי, אין לי בעיה. את רוצה פה להגדיר, הנקודה זה סתם פוינט, זה לא אורך מבחינתך. אוקיי, אני מקשיב לך, כן. רגע, אני לא מבין מה זה הזד הזה. זה אז מה, המרחק שלקחנו מפה עד לפה. המרחק מפה עד לפה? לא, מההתחלה. אז אוקיי. זה כן דרך. זה דרך, לא אין בעיה. אז זה הדרך, זה. כן. סבבה. תראי, חבר'ה, תקשיבו לי משהו. אני לא סתם... צודק, אני לא סתם מבסוט מהדיון, כי הרי... חבר'ה. אחת התקלות הכי ברורות שיש לכם בבעיות, אתם פשוט מבלבלים את עצמכם.
תגדירו, אבל כך שכל העולם מה יבין מה הגדרתם, למי קראתם. עכשיו אני מבין אותך, z חלקי v לעומת x מינוס z חלקי v פלוס 30, ואת אומרת, היות הם רצו בו זמנית, אז גם הפגישה שלהם מתבצע אחרי אותו זמן, מקבל, מקבל, הלאה, כן. x מינוס z חלקי v שווה 4.5. שמענו... רגע, קודם כל, עשית מעולה. x מינוס z חלקי v, זאת אומרת, ממש ניתחת את זה יפה מאוד, זאת אומרת, הבנה יש. בסדר, הבנה יש. עכשיו את צודקת, תשמעי, המשוואות האלה לא הכי נעימות, אבל מה לעשות? אנחנו נתמודד. את רוצה שאני אעבוד קשה? כן. את המשוואה השלישית? רגע, אני רוצה להסביר לך. שנייה. זה המרחק אחרי הפגישה. המשאית נוסעת במהירות של אובי, וזה לוקח 4.5 שעות. אז היא עשתה דרך חלקי מהירות שלו. טוב, קודם כל תראי, תני לי שנייה לראות אם אני בכלל יכול למצוא פה איזה משהו יותר נוח לעבודה. רגע, עכשיו אני עושה. עכשיו אני עושה. תראי, אני רוצה לנסות קודם כל להיפטר מאחד הנעלמים. בואי שנייה נחזור למשוואה הראשונה. במשוואה הראשונה כתוב 4V. פלוס 210 שווה ל... בואי נלך עכשיו ונציב בשתי המשוואות את ה-X הזה, אתה זה יהיה. Z חלקי V. לא, אני רוצה בשני. Z חלקי V שווה ל-X מינוס Z, 4V ועוד מינוס Z, חלקי V פלוס 30, ו-4V ועוד 210 מינוס z חלקי v. אבל אפשר לפצל את זה. תני לי עכשיו לעבוד. תן לי ככה לפתור. ככה אני רוצה. למה הוא מסתדר? כתוב. x מינוס. טוב, נמשיך לעבוד עוד קצת. נמשיך לעבוד עוד קצת. בואי נלך למשוואה הזאת עכשיו. קצת ריכוז. 4v ועוד 210 מינוס z שווה ל 4.5 z. אז אני מעביר קצת אגפים, אני מקבל 0.5V שווה ל-210 מינוס Z, V שווה 420 פחות 2. יאללה, בוא ניתן לו פה. זה לא נחמד, אבל זה מה יהיה, זה יסתדר. Z חלקי V, חילקתי בחצי, 420 מינוס 2Z שווה ל-4, אז זה 1,680 פחות 8Z ועוד 210 מינוס Z חלקי V, 420 מינוס 2Z. טוב, קודם כל נרגעתי. אני אכפיל, המספרים פה לא נעימים, בעליל, אבל נרגעתי. נעבוד, מה אני אעשה? Z 450 מינוס 2Z שווה 420 מינוס 2Z 1,890. איזה כיף. פחות 9 זה, אבל אני אתעקש עד הסוף, לא מעניין אותי. בואו נחלק ב-2 את כל המשוואה הזאת. אז Z 225 מינוס Z שווה ל-210 מינוס Z 1,890 פחות 9. חלומי. 225 Z פחות Z בריבוע שווה 210 כפול 1,890 מינוס 210 כפול 9Z, יהיו סבלנים ותראו שאני מתמודד, פחות 1,890Z, אל תפריעו, מינוס, אז זה פלוס 9Z בראש. 0 שווה
10z בריבוע. עכשיו, בוא נוציא פה את מינוס z. פה יהיה לי 210 כפול 9. פה יהיה לי 1890. ופה יהיה עוד 225. וכאן יהיה ועוד 210 כפול 1000. לא, עכשיו אני הולך לעבוד, מה אני אעשה? אני מאמין, תשמעי, את עצית שם. אתה גם שאלת אותי באיזה יום אחד אם יש שלושה נעלמים, נכון? משהו כזה, לא? את צריכה משהו להבין, לאלגברה יש איזושהי נקודה שכשאתה מסבך אותה, היא תתעלם, היא תתעלל בך, לא תתעלם, היא תתעלל בך. את הבאת אותי למקום הזה, אבל אני אתמודד. אין לי תלונות. אין לי תלונות. תנו לי לעבוד. תנו לי לעבוד. 9 כפול 210. אני לא יכול לעבוד ככה. זה 1890. 1890 עוד 1890 עוד 225. 1890 עוד 1890 ועוד 225. זה 5. ותשע ועוד תשע זה 18 ועוד 2 20, אז זה 0, זוכר 2, 8 ועוד 8 16 ועוד 2 ועוד 2 זה 0, זוכר 2, אז זה 3,005. אז יש לי פה 10 z בריבוע מינוס. לא, אם אתה עושה את זה שתיים, זה הרבה יותר גדול. כי זה הרבה יותר גדול. 4,000, תודה. תודה. לא, אתם צודקים, טעיתי בחשבון. זה, וכאן אני משאיר את זה. 210 כפול 1,800. וכל זה שווה ל... בואו קודם כל נצמצם לנו ב-5. אז 2z בריבוע. פחות 801 זה, ו-210 חלקי 5 זה 42 כפול 1,800, שבמקום לבכות צריך לעבוד, ככה לימדו אותי. טוב, אני פונה כרגע רק לדלתא. 801 בריבוע. מינוס 4 כפול 2 כפול 42 כפול 1,890. זה יוצא התעללות. כן, זה התעללות. אני אפילו לא יודע איך לפרק את זה. 801, מה הוא מתחלק? תן לי דבר, אני אסגור איתך את הדבר, לא הפסקה. מה הוא מתחלק? מה שמתחלק? ב-9 הוא מתחלק? כן, ב-3 הוא בטוח מתחלק, נכון? אז בוא נעבור לאט לאט, כי אני לא רואה משהו אחר. טוב, אז יש לך 3 בריבוע כפול. תנו לי לעבוד, תראו שזה יצא מספיק. כמה זה 801 חלקי 3? אז 600 חלקי 3 זה 200. ויש לך עוד 201. עד ה-180 זה 60, ועוד 21 זה 7. אז זה 267. בריבוע. קליבוע. מצאתי את האופציה. חילקת בשתיים, אז לא הולכת גם את זה. לא, חילקתי את זה. די. טוב, בסדר. תנו לי להתרכז שנייה. פה יש לי 4 כפול 2 כפול, בואו נוציא פה 3. תישאר לנו פה 14. פה זה מתחלק ב-3. 1,800 נותן לנו 630. אז זה 3, 600, 3. נמשיך להתרכז. נוציא את 3 בריבוע ונקבל. 267 בריבוע מינוס 4 כפול 2 כפול 14 כפול 600 שלו
267 נראה לי מתחלק גם ב-3. 6 ועוד 7 זה כן, מתחלק. אז 3 בריבוע. 3 בריבוע כפול. 240 מחזיר לנו 80. ו-27 מחזיר לנו עוד 9. אז יש לי פה 80 ו... 9 בריבוע מינוס 4 כפול 2 כפול 14 כפול... בוא נוציא 9. אז זה... 70. טוב, בוא נוציא את ה-9. אז 3 בריבוע, 3 בריבוע. 89 בריבוע מינוס... כמה יש לנו פה? 8 כפול 14 כפול... 89 לצערי הוא מספר ראשוני. זהו, נגמרו המשחקים, אין לי ברירה אלא באמת לחשב עכשיו. לחשב, מה אני אעשה? 90 פחות 1 בריבוע, שזה 89 בריבוע. זה 8,100 פחות 180 ועוד 1. אז זה... 8,100 פחות 180 זה 7,920 ו... 8 כפול 14 80... אז יש לי פה 100 ו-12 כפול 70 7 כפול... בוא נעזוב את ה-0 שנייה 7 כפול 100 זה 700 7 כפול 10 זה 70, 7 כפול 2 זה 14, 784 עם 0, פחות 7,840. 81, אז זה 9 ברי, עכשיו אני מוציא שורש, אז זה 3. כפול 3, כפול 9. זה 80 ו... זאת אומרת! אז יש לי פה 801 פלוס מינוס 81. חבר'ה, זה, אף אחד לא שאל אותי על זה, אז אל תגעלו. חלקי מה? אאו. 801 פחות 81 הם 1,700, סליחה, הם 720 חלקי 4 שהם 180, 801 ועוד 81 הם 882 חלקי 4, 882 חלקי 4, 880 חלקי 4 הם 220 וחצי. עכשיו, איפה ה-Z שלנו? תראו, קודם כל, ה-220 וחצי לא מתאים. איזה יופי. כי הוא נותן לנו V שלילי. ה-180 מתאים? 360. 420 פחות 330, 60. מה המהירות? 60. תן לי נור, הצלח. תראי, על המשוואות היית מקבלת את כל הנקודות, מן הסתם. מה אם זה מה? נהנית מכל רגע? סגול, זה היה נחמד. כלומר, אתם רואים שבלי מחשבונים אנחנו עדיין מצליחים. לא כיף, לא, אני לא הצלחתי פה, מזל שמישהו תיקן אותי פה, היה פה איזה טעות שעשיתי. טוב, שיעורי בית. עייף אותי, זה צריך להיות עכשיו איזה שעה. המוח התנפח.